היי, מה העניינים? חזרתי עכשיו מהדואר, חם בחוץ ברמות אחרות. הלכתי להביא את הקרם ג'ל שקליניק שלחו לי, את המויסטר סארג', ואני חייבת להגיד שההתרגשות בעיצומה. המעטפה עוד כאן, סגורה וחתומה. אתן יכולות לראות. לפני שאנחנו נפתח אותה ביחד, אני אספר לכם קצת על התהליך ש... ככה עברתי בשבוע האחרון מרגע שגיליתי שאני הולכת להיות נסיינית של המויסטר סארג' של קליניק. כמו שאתן רואות, אני לא מאופרת בכלל, שזה די נדיר כי אני מאפרת וזה מאוד קשה לי כמאפרת וכבן אדם שמאוד אוהב איפור ולהתאפר, לא להתאפר בעצם. וזה ככה כבר שבוע ימים, בעצם מרגע ההודעה שקיבלתי מקליניק שאני הולכת להיות הנסיינית של המויסטר סארג'. אני פשוט החלטתי להכין את עצמי לעניין, למטרה לשמה נבחרתי, והחלטתי להעביר את האור שלי תהליך של ייבוש טבעי. כן, מה זה אומר בעצם? זה אומר לא להשתמש בשום לחות, קרם לחות, מכל סוג, עד שאני בעצם אקבל את המויסטר סארג'. בתור בן אדם שסוג של מכור לקרם לחות, אני משתמשת בקרם לחות באופן קבוע גם ביום, לפני שאני מתאפרת, גם בערב, ושבוע ימים עכשיו לא לשים קרם לחות, היה לי מאוד מאוד קשה, אני חייבת להגיד, מה גם שזה מנע ממני להתאפר. טוב, אז בלי הרבה בלבולי שכל, בואו נפתח ביחד את המעטפה וננסה ביחד את המויסטר סארג'. ממש מתרגשת. יש כאן מכתב מקליניק ששמחים להעניק לי את קרם הלחות, המויסטר סארג' קרם ג'ל קליל ונינוח, מעניק לאור לחות למשך 24 שעות מלאות. אוקיי, ככה זה נראה. קליניק מויסטר סארג' אינסטנט סקין, קרם ג'ל עשיר ממלא את האור בלחות לאורך זמן. עוד כל מיני דברים שכתובים בערך כמו מה שכתוב במכתב. הנה האריזה, איזה כיף. אוקיי, כך זה נראה. זה באמת במרקם של מין לחות ג'ל כזה. אני אנסה אותו. אין לנו צורך לזה יותר. נשים גם על השפתיים, כי גם הם, מה זה התייבשו על הדרך. כי כשאני שמה קרם לחות, אני גם תמיד שמה עליהן. וואי. אתם לא מבינים כמה הייתי צריכה את זה. טוב, עכשיו באמת אחרי שמרחתי על כל הפנים את המויסטר סארג' ונתתי לו איזה דקה-שתיים להיספג, אני חייבת להגיד שהוא פשוט מרגיש מדהים על הפנים. אני מרגישה כאילו ברגע התמלאו לי הנקבוביות בלחות, ועם זאת הוא גם לא שמנוני, שזה מצוין, כי קרמים שיש בהם לחות עשירה, שהם עתירי לחות, נוטים להיות בדרך כלל שמנוניים. אני חושבת שאחרי שאני שמה בדרך כלל קרם לחות, אז מרגע שהוא בעצם נספג, הוא סוג של מתייבש וכאילו האפקט של הלחות עובר, ואני עדיין מרגישה, גם אחרי 2-3 דקות שכבר הלחות בתוך האור שלי, המויסטר סארג', שכאילו האור אוגר את הלחות הזאת. זה לא מתייבש, זה לא נעלם במרכאות. ועם זאת בלי שומן, עם זאת זה לא שמן, זה פשוט לא מרגיש שמן על הפנים. אתם גם יכולות לראות את המרקם אם אני אתקרב. האור שלי לא מבריק משומניות, אז לדעתי הוא הולך בהחלט להחליף את הקרם לחות לילה שלי. זהו, אז תודה רבה רבה לקליניק ששלחו לי את המויסטר סארג' להתנסות, ותודה רבה לכם שהייתם איתי ולקחתם איתי חלק בהתנסות הזאת. מקווה שהצלחתי להעביר את התחושה. ביי ולהתראות.